כל היהדות זה להיות יהודי עם מערת פנים. כל היהדות זה תקרב מישהו, דעו לכם. מה שעושה היום בן אדם במעשה אחד, לא עושים אלף שיעורים. מה שעכשיו גרם לי איציק לחייך בכניסה לשיעור, אם הייתי שומע אלף הרצאות, לא היה גורם לחייך אחרי השיחות ששמעתי ועברתי היום. אני לפני כמה ימים עובר עם הילדים, אכלנו פיצה בזיכון אצל יקיר האהוב שלי. יש לי אדם יקיר בפיצה את, פיצה למאדרין, איזה איש, הוא רואה אותי, יש לנו חברות בנפש כבר כמה שנים. והזמנו דברים, אנחנו לשבת באיזה פארק, לאכול עם הילדים, ממש. אז באנו לעבור למעבר חצייה, ופתאום נהג של קווים, נתן ברקס כזה, רז, הוא כזה ביקש כזה, סליחה, אבל כאילו, הפרצוף כזה זוהם, כאילו, הפרעת לי לנסוע, כאילו. ואני עכשיו מחזיק בקבוקים של זירו, ומים, ופיצות, ואני עושה לו ככה, רוצה? אז הוא הסתכל עליי כזה, כאילו, חרדי, אני, יאללה, כולך קורונה, אני, אלא יודע מה, כשהסתכל עליי ככה, עושה לי, מהאוטובוס? ואני עושה לו כזה, רוצה להביא לך? שלך? אז כזה אומר לי כזה, לא, אתה יודע, חיוך. אז אני כזה עובר, מסתכל עליו, בכל זאת להביא לך, אומר, לא, תודה, נשיקה. עשה לי ככה, נשיקה. דע לך, אתה יודע מה זה אותו נהג עכשיו? לך תדע איזה טאקלים היו לו עם חרדים, איזה שנאה יש לו אולי לדעת, מאיזה בית כופר ואתאיסט הוא מגיע, הוא לא שמע בחיים שלו שיעור תורה, הוא לא יודע אולי מה זה ערך של מצווה, הוא לא יודע מה זה בכלל שיעור מוסר. אתה יודע מה זה, אתה, הוא מציע לו לשתות פיצה, לשתות. אתה יודע מה זה עשה לו? תן לך נשיקה באוויר. לפני שנייה רצה לדרוס אותך. לדרוס כל דוס. פתאום, מחייך אליך, אוהב אותך. זה יהודי. הארת פנים. אני, יש לי חבר טוב שאני מאוד אוהב בהוד השרון. אני אצלו פעם בשבוע. אני, שאני עובר אליו, בחור בשם איתן. איש משכמו ומעלה. הוא במקצוע שלו, הוא איש עוזר להרבה אנשים. אבל כל פעם שאני עובר אליו, אני קונה איזה ממתק. אצלנו הקפקזים לא נכנסים בידיים ריקות לאף בית. אנחנו בעדה שלנו, לימדו אותנו להיכנס בידיים לא ריקות. אז אני עובר בתחנת דלק של מנטה, דלק, ויש שם בחור חילוני גמור, קוראים לו גילי. עכשיו, בחור מבוגר, חילוני, שהוא ראה אותי, יש לנו שמחה ביחד. למה? יש לנו דעות ממש. הוא חילוני, אני הייתי חילוני, אני עדיין מתחזק, ואני כל פעם שאני בא מדבר איתו, אני אומר לו, תגיד לי, איך אין לך מסך בבית? הוא אומר לי, אני אראה מסך? אני אראה טלוויזיה? אני אבזבז את הזמן שלי על השטויות האלה? ואנחנו ככה מדסקסים ומדברים ונהנים. ולפני שבוע הייתי אצלו, ונכנס איזה אחד, כולו מקועקע, כולו כזה, לא יודע, כזה מעפן לגמרי. ספק, באמת באמת ספק, הוא יצא מאיזה עננה, אתה רואה אותו, הג'וינט באוטו דולק לו. שתבח שאמור לאן, עכשיו זהו, כזה. פסודר, שתבח שאמור, אתה נראה לי, יש לך מעבדה של קנאביס בבית, אתה כבר עליך. חוקי, טוב, איציק, אתה לא מאמין, נכנסתי. ואני כזה עם קניות וזה, וגילי אומר לו, 12:30 לבקבוק קולה. אמר לו, רגע, אני אקח עוד משהו בינתיים וזה וזה וזה, ואני זה וזה, אמרתי לו, תקשיב, גילי, תעשה חשבון, שים את הקולה גם עליי. אז הוא אומר, לא, מה פתאום? אמרתי לו, מה, עליי, מה? תן להזמין אותך לקוקה קולה, מה אכפת לך? טעם החיים. עליי. עכשיו הסתכל עליי, ראה בן אדם עם כיפה, הייתי עם כזה קפוצ'ון של נאי כמו שלך, כיפה, ואתה ככה מסתכל עליי כזה, כאילו בראש לא אומר, מה זה? השחור לבן הזה יזמין אותי? מסתכל עליי, חייך, אמר לי, לא, לא, אני לא רוצה עליי. אמר לי, תקשיב, אתה לא תצא איתי ראש. אל תראו אותי ככה, אני אדם שלי חם. אני עוד פעם תגידי לו, אני נוגח בך כפרה עליך. אמר לי, וואלה, באת לי טוב. אמרתי לו, גם אתה, הכל עליי, אתה רוצה עוד משהו עליי? לא, אומר לי, הגזמת. טוב, יצאתי, שילמתי, הלכתי. אתה יודע מה, השארתי לו? השארתי לו אור.